שתי נקודות לסיום. דבר ראשון, זה מי שרוצה להצטרף לנסיעה, עדיין אפשר להצטרף. נסיעה בזין באדר לאומן. אפשר לברר את זה אצל דוד או אצל תמיר. אפשר לברר על ענייני הנסיעה. וגם כל מי שיכול לעזור בהפצה, תבוא עליו הברכה. כי ברוך השם, כמו שהזכר אמרנו בשבוע שעבר, שהרב שלום אמר לי, הפסיכולוגים מזיקים, הפסיכיאטרים הורסים ורבנו מרפא. ועל ידי שמתגלה הדרך והתורה של רבנו, כל מי שעוסק בהפצת דיסקים, הוא נעשה, נכנס, זה נקרא שהוא סטודנט בפקולטה לפסיכולוגיה למדעי הנפש על שם רבנו. ראש הפקולטה זה רבנו. יהיה רצון שנזכה לעשות את זה.